חגי גולדשמיד, מנכ"ל אגודת אפרת, שלום. ערב טוב. קודם כל על המקום שאנחנו נמצאים בו. נראה כמו מחסן של סופר. מה זה המחסנים האלה? אנחנו נמצאים במרכז מבקרים של אגודת אפרת. מפה יוצאות כל חודש, יוצא מפה שלמעלה מ-3,000 חבילות למטופלות שלנו, שבזכות התמיכה הכלכלית, שמה שאתם רואים פה, פה באזור הזה, זה האזור של יותר המיטות, יש שם מחסן גדול מאוד, אחד הגדולים בארץ של מיטות, עגלות, אמבטיות, כל המוצצים, בקבוקים, וכל מה שהאישה צריכה שהיא לקבל הלידה, זה אחד התמיכות שבזכותם אנחנו מצליחים להציל תינוקות. כשאנחנו אומרים לאישה, שמי, אנחנו ניתן לך את התמיכה של כל מה שאת צריכה, בטח לקראת הלידה, שזה מה שאנחנו רואים פה. ובהמשך, גם כלכלית, גם נפשית, בזכות זה ניצלים למעלה עד היום, ניצלו למעלה מ-80,000 תינוקות, וכך אנחנו מצליחים כל שנה. השנה הזאת, אם אנחנו מסתכלים מפרשת שמות שעברה לפרשה הזאת, למעלה מ-2,000 תינוקות. ועם השנים הנושא נהיה כל כך עדין, פוליטית, פוליטיקלי קורקט כמובן, איך אתם מתמודדים עם זה? אנחנו רואים את אגודת אפרת כאגודה פמיניסטית. אנחנו באים בסך הכל להגיד לאישה, שמעי, אנחנו נותנים לך עוד אופציה. את יכולה לעשות מה שאת רוצה. אבל כדאי שלפני שאת עושה את ההפלה, תדעי שאם הבעיה שלך היא בעיה כלכלית, אנחנו פה בשבילך. הבעיה שלך בעיה נפשית, אנחנו פה בשבילך. את רוצה לעשות הפלה? זכותך המלאה. מה שטוב לך תעשי. אני חושב שאין ארגון שמציג את עצמו כארגון פמיניסטי, שעושה את מה שאגודת אפרת מוכנה לעשות למען האישה. כמה שנים האגודה קיימת? אגודת אפרת קיימת 44 שנה. היא הוקמה בהתחלה על ידי מרר של פרנגנבוים, שהוא היה עבר את השואה, ראה את 1.5 מיליון ילדים שנרצחו שם, והחליט שהוא רוצה, כשהוא מגיע לארץ ישראל, לנסות להחזיר לעם היהודי את כל התינוקות שנרצחו שם. אז הוא התחיל בעידוד הילודה. לאחר מכן, דוקטור שוסיים, חמי זצ"ל, הוא החליט שהוא עושה קצת שינוי, כי הוא אומר, לבוא להגיד לאישה, בואי תלדי עוד ילדים, זה פחות נראה. מה שיותר נכון זה, יש כל כך הרבה הפלות, בואו ננסה להציל את ההפלות האלה. אם יש 40,000 הפלות בשנה, בואו ננסה את אותם 40,000 הפלות, את המקסימום שאנחנו יכולים להגיע אליהם, לנסות להציל, עוד פעם, כשרובם העיקרי זה על רקע תמיכה כלכלית. ואחרי 44 שנים אתם ממשיכים להתפתח, במיוחד משדרגים את כל נושא הייעוץ. נכון, אנחנו היום נותנים ייעוץ שני לכל נושא הבדיקות הרפואיות. רופאים, קשה להם לקחת על עצמם, יש כמות התביעות הכי גדולה שקיימת בנושא הרפואי, זה נושא של ילודה. ולכן אגודת אפרת החליטה לקחת על עצמה את הנושא הייעוץ המשני, זאת אומרת ייעוץ שני. כל מי שיש לו איזשהו ספק להבין מה המצב האמיתי של העובר, של הבריאות האישה, בריאות העובר, אנחנו נותנים את הייעוץ הזה, כמובן בחינם. ונושא נוסף שאנחנו מאוד משדרגים עכשיו, זה נושא של העזרה, תמיכת המשך. זאת אומרת, אם עד עכשיו עזרנו בדרך כלל רק לשנתיים הראשונות, היום אנחנו פתחנו פרויקט שנקרא אימא עובדת, שהמטרה שלו היא שלהחזיר את אותם נשים למעגל העבודה אחרי הלידה, אחרי התקופה שחלק מעולם לא עבדו, זאת אומרת, באו מרקע של רקע אני, הרי בסופו של דבר זה אנשים שאנחנו מוסד סוציו-אקונומי נמוך, שזה המצב שאנחנו בעיקר מטפלים, כדי להחזיר אותם למעגל העבודה, כדי להכניס אותם למעגל העבודה, למצות הזכויות שמגיע להם בזה, ואני רואה בזה כשליחות, כיוון שאם הם יצליחו לחזור למעגל העבודה, ועכשיו בזכות התינוק הזה, שהמצב הכלכלי הזה שכמעט גרם להפלה, עכשיו הם בזכותו הם יתחילו לעבוד, ויחזרו להיות משפחות בנורמליות, במצב מבחינה כלכלית, אני חושב שהסינית שלנו. אוקיי, חגי גולדשמיד, מנכ"ל אגודת אפרת, תודה רבה. תודה רבה לך.